מה קורה חברים וברוכים הבאים לסיטיז סקייליינס 2. אז היום חברים יש לנו כמה דברים לעשות. אני אתחיל עם הדבר המרכזי יותר, ומה שאני רוצה לעשות בעיקר זה לבנות משרדים והרבה. אני מקווה לפחות שזה ייתן לי לבנות הרבה. הביקוש כרגע למבנים הגדולים האלה הוא יחסית נמוך, אני רוצה טיפה לחכות עד שהפס הזה יתמלא יותר, שאני אוכל לבנות יותר ממבנה אחד. אז אנחנו נשאיר את זה קצת לבסוף, ובין לבין אנחנו נבנה עוד כמה דברים שאני אדבר עליהם בהמשך. אז דבר ראשון, רוצה רגע להראות לכם את כמה דברים שעשיתי מחוץ למצלמה. קודם כל הכביש הזה כאן, זה היה כביש עם שתי נתיבים, הפכתי אותו לארבע. מלבד המקטע הזה, כי כרגע המבנה הזה נמצא על הדבר הזה ואני לא יכול לשדרג את זה, אלא אם כן אני משדרג את זה יותר ימינה, שאני לא רוצה לעשות את זה. אז בינתיים השארתי את זה ככה, אבל בסופו של דבר זה יחובר נורמלי, ואת המבנה הזה אני אזיז ואני אבנה אותו מחדש. זה עבודה ליום אחר. חיברתי גם את כמה מהכבישים, יש כמה מהכבישים האלה שלא חיברתי. יש את הכביש הזה ששכחתי לחבר אותו מחוץ למצלמה, אז אנחנו נעשה את זה רגע עכשיו. אנחנו נעשה את זה ככה עם הדיווידר. אני בא לוחץ על זה, בודק שזה 180 מעלות, ובום כבום, יופי. זה מחובר, שתי אלה בינתיים אנחנו נשאיר את זה ככה. נעשה רגע את הזמן שיעבור מהר. בואו נבדוק כמה אני מרוויח. 75,000. וואו, מעולה. טוב, אז כמו שאמרתי, משרדים. בואו נקפוץ ישר למשרדים, לא נבזבז זמן. אנחנו עושים High Density Offices. ואנחנו הולכים לבנות אופיסיז בכל המקטע הזה עד הכביש כאן, לפחות לבינתיים. אחר כך אנחנו נראה אם אני יכול לבנות עוד וכאלה. יופי, מבנה אחד. ובדיוק עוד מבנה אחד. את האמת, המבנה הזה הוא בנה אותו יחסית מהר, אבל המבנה הזה קטן משום מה. זה אזור ש... אני רוצה אולי לשים כאן פארקינג, ו... אין לנו בכלל כמעט פארקינג. אני רגע אבדוק, נראה לי יש לי שתי פארקינג או משהו כזה. אני... רוצה שנייה לבדוק, יש לנו שלוש כאלה. אז אני רוצה לתקוע איזה משהו כאן. בואו נראה מה ייכנס לנו כאן. מידיום, גם מידיום לא נכנס. חבל שאי אפשר לעשות את זה כאילו לסובב את זה ולעשות שזה יהיה כאילו יותר לכיוון שם. אז אני יכול לשים כאן שמאל. בואו נשים שמאל, למה לא? נעשה כאן. לא, בעצם כאן הוא לא ייתן לי, נכון? כאן אני לא חושב שהוא ייתן לי, לא יודע. בואו נשאיר את זה ככה. פארקינג זה על 10, נכון? אני רוצה רגע לראות שאת כולם שמתי על 10. זה כאילו 10 בכסף. זה שמתי על 20, וזה מלא. אז רגע, בואו קצת נרוויח כסף מהדבר הזה. ונעשה רגע 20. 19 מתוך 41. אני לא חושב שהם צריכים כל כך להתלונן על זה שזה עולה יותר מדי כסף, כי אני לא שמתי את זה על 50. ככה ש... נעשה על 20, ואתם רואים שהאנשים באים. יש פה גם אוטובוס שבא והסתובב, לא יודע, משהו מוזר הוא עשה כאן. משהו מוזר. אבל כן, זה גמור. אני חושב שאני יכול רגע לבדוק כמה אני מרוויח, נכון, מפארקינג? קודם כל אפשר לראות בכללי שיש לי מקום ל-202 רכבים בכל הפארקינג שלי בעיר, ויש לנו 159 רכבים שכבר נמצאים בתוך הפארקינג. אני מרוויח מזה 11,000 חברים. 11,000 בחודש, לא ביום ולא בשעה. כמו שאני מרוויח בטוטל כאילו. זה עכשיו זה עלה אני רואה ל-13. אז אנחנו בין לבין כנראה נצטרך לשים פה עוד פארקינג וכאלה, נראה איך זה יזרום. בינתיים בואו נמשיך לבנות בחזרה
את ה-High Density Offices, ואני די בטוח שאני אוכל יחסית לבנות הרבה. אני רוצה להתחיל עם האזור כאן, ואז נמשיך שם. אז בואו נעשה 1, 2, 3, 4, 5, 6. בום. 1, 2, 3, 4, 5, 6. בום. 1, 2, 3, 4, 5, 6. בום. אוקיי, הפס לא כזה יורד הרבה, זה טוב לראות את זה. זה אומר שהם רצו ממש שיהיה אופיסיס, אתם רואים זה קפץ בחזרה. הם רוצים יותר שאני אבנה את האופיסיס מהאזור התעשייה הרגיל, לא הזה שמייצר משהו מיוחד כמו אוכל וכאלה. והרבה זמן לא בניתי אזור תעשייה, ואני חושב שיקח לי עוד הרבה זמן שאני לא אבנה את האזור תעשייה, כי זה פשוט תקוע וזה לא זז. מה שכן, אני שמח לראות שהפס של המבנים הגדולים לאט לאט מגיע עד הסוף. הפס של המדיום, הפס של הקטן כבר במקסימום, שזה קצת קופץ וכאלה. הסיבה שהם רוצים כל כך הרבה אופיסיס זה פשוט, אני חושב שיש לי יותר תושבים בעיר שהם מלומדים מאשר תושבים שהם לא מלומדים, וזה גורם להם פשוט לרצות כשהם מחפשים עבודה והכל הגיוני גם, אז הם פשוט רוצים לעבוד באופיסיס ולא באזור תעשייה רגיל, למרות שאני רואה שאזור התעשייה אפשר לראות שהוא קצת קפץ, אז זה טוב לראות את זה, הרבה זמן זה לא היה ככה. ומשהו כזה. תראו כמה מהמבנים האלה בניתי ישר. אני כמובן אמשיך אותם עד הכביש, וכנראה גם אחרי זה. בינתיים נראה לי שאפשר להשאיר את זה ככה. אני רוצה רגע לעשות איזה משהו. אם אני אעשה נגיד משהו כזה, אני רואה שזה כן בונה לי משרדים, אבל זה בונה משהו קטן, למרות שיש כאלה שהם בגובה, אז לא יודע, כי פשוט יש את האזור המת הזה, אז אמרתי כבר שאולי עדיף לנצל את זה איכשהו, ולבנות אולי, לא יודע, משהו כזה. והמבנים האלה הם כאילו ממש קטנים, אבל יש חלק מהם שזה נראה כאילו זה הולך להיות קצת יותר גבוה מהמבנים האלה, אז זה מעניין אותי לראות בדיוק מה זה יעשה. בגלל שכבר אין לי ביקוש למשרדים, אז ייקח להם זמן למלות את זה, אבל הם יעשו את זה בהדרגה, אז אנחנו נראה את זה די בקרוב. כן, זה מבנים כאלה, חמודים כאלה. אבל זה נראה מגניב. עוד מה שמגניב, זה סוף סוף אפשר לראות אחד מהמבנים האלה בצבע אחר, כי תמיד זה היה בצבע כזה לבן, או בצבע קצת יותר קרים כזה, ועכשיו זה אחד בצבע שחור כזה, שזה ממש מגניב. ואומי גודנס, זה נראה ממש יפה. אני רואה שזה עוד ממשיך לעלות. הגיע הזמן קצת לבנות עוד high density. ואני רוצה רגע לגלוש לכאן, לצד הזה. ולבנות קצת כאן, שזה פשוט, לא יודע, אני רוצה לראות איך זה יראה כל המבנים הגדולים האלה עם הכביש הזה. רגע, בואו נעשה רגע משהו כזה. אני רואה שפשוט אין ביקוש.
תיאורטית, רגע, אם אני אבנה משהו כזה... אני רוצה לראות אם זה יבנה משהו? אם זה יבנה כאילו איזשהו בית קטן או משהו כזה? אומייגאד, אומייגאד, האופיסיז ממשיכים, כן, הם בונים על זה, אוקיי, מעולה, הם בונים על זה, טוב לראות את זה. לא יודע בדיוק איך המבנה הזה הולך להיראות, אבל אוקיי. אומייגאד, אני מרוויח 127 אלף לשעה. אומייגאד, חברים, וואו, אוקיי, אם זה ימשיך ככה, ההכנסה, אני חושב, חברים, שבקרוב יהיה לנו כל כך הרבה כסף שאני יכול סוף סוף לבנות את הסיגניצ'ר בילדינגס. הנה, משהו כזה. זה בינתיים אכל לי כמעט את כל הביקוש, אבל אני רואה שהפס הזה כל הזמן עולה ויורד. כאן אנחנו נשאיר איזה משהו, אולי נעשה איזשהו פארק רגיל. כאן זה יהיה מבנים, וכאן אנחנו נמשיך את ה... את האופיסז. זהו, עד לכאן, וכאן פשוט, לא יודע, נעשה איזה משהו. זה מתלונן על זה שהם מספיק קונים. למה אתה מתלונן על זה שהם מספיק קונים? אם א', יש ביקוש מטורף לקומרשיאל, וב', יש לך מלא קונים. לא בניתי כל כך הרבה חנויות כאן, ו... משום מה הם רוצים... עוד אנשים. לא, אני בדיוק בונה את זה. כאילו, אני בדיוק נותן להם עוד מבנים. רגע, אני יכול לבנות עוד אחד? אני בנה לי משהו מוזר. ואני חושב שעוד אחד יעבוד. מעולה, ועכשיו אין לנו ביקוש. יופי, מתקדמים טוב חברים, מתקדמים טוב. בינתיים... זה נראה מדהים. חבל ששוב, אין קצת שוני בין המבנים האלה, כולם פה נראים אותו דבר רק בצבע אחר. מקווה שיצא להם אולי איזשהו DLC. כאילו חבילת הרחבה שתיתן עוד אופציות למבנים כאלה שכאילו המבנים הגדולים, או לא משנה, כל מבנה קטן, גדול, לא משנה מה, שזה יהיה שונה, כי גם המבנים הקטנים כאן, אתם רואים, זה פשוט כאילו copy-paste, העתק-הדבק. מה השוני ביניהם? שבאחד יש את הדבר הזה, באחד הצבע כאן שונה, אבל כעיקרון זה אותו דבר. ואני חושב שבמשחק הראשון היה יותר מגוון. עכשיו, אני רואה שמלבד הבתים הקטנים והבתים באמצע, אני חושב שכרגע לפרק של היום, מבחינת ה-offices, והמבנים הגדולים אנחנו מסודרים. אני מרוויח כבר 164 אלף לשעה. אומייגאד, אני כבר כמעט 18 וחצי מיליון. פעם אחרונה שהסתכלתי הייתי על 16. מטורף. טוב, בואו נעבור לאחד הדברים הקטנים יותר שאני רוצה לעשות. אני אבנה דבר אחד ואני חושב ש... נעצור כאן. ומה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לבנות בית חולים גדול. כי כפי שאתם רואים כאן, כרגע, יש הרבה מאוד בעיות שאנשים מחכים לאמבולנס. אם אני נכנס כאן לקטגוריה של אמבולנס, יש לנו די הרבה אמבולנסים, אבל הם כנראה לא עומדים בעומס. מה שאני יכול לעשות זה אולי לשדרג את זה. ייתן לי עוד patient capacity, זה לא צריך כי יש לי 73 מתוך 100, אבל אני יכול לעשות את הדיפוט הזה שבעצם ייתן לי עוד 5 רכבים. כמה זה עולה? לא הרבה. טוב, בוא נעשה רגע את השדרוג הזה. זה עכשיו אמור לתת לי אופציה ל... 10 רכבים, מקווה שהם יעמדו, לא, הם לא יעמדו, לא, אני חייב לתת להם בית חולים גדול. כי כל האזור הזה הולך להיות מפוצץ, אני לא חושב שהאזור הקטנצ'יק הזה יספיק, אז אנחנו חייבים לעשות בית חולים גדול יותר. ככה שבואו נעשה את זה, אנחנו צריכים את ההוספיטל, גם אגב, אתם יכולים לראות מבחינת הכבישים, שכנראה
הרכבים האלה שכן נוסעים פה, אפילו שהם כאילו די הרבה, באזורים האדומים, זה אומר שכנראה הם לא מצליחים להגיע לשם. כאילו, כנראה פשוט רחוק להם יותר מדי, אז הם לא מגיעים. אז אנחנו נבנה בית חולים, חברים. זה עולה לי 1,800,000, בוא נגיד כמעט 2,000,000, ולא דואג, יש לי הרבה כסף, כמה... אני אצטרך לעשות אפקיפ של 775 לחודש. לחודש. את האמת, אם אני מרוויח 149 לשעה, אני חושב שאמור להיות בסדר. עכשיו, זה בטח אזור שאני אצטרך לתת לו הרבה שדרוגים וכאלה. אז אני חושב שאני אבנה אותו כאן איפשהו. זה בדיוק בכביש המהיר, ככה הם יכולים לצאת מהאזור הזה ולנסוע לאיפה שהם רוצים. עכשיו, אם אני בונה את זה, אתם רואים ש... הוא מכסה לי כאילו את כל הכבישים. אם אני אבנה את הקטן, הוא מכסה לי רק את הלמטה, לא מכסה לי את הלמעלה. שאת האמת, מבחינת כספית, זה עולה רק 60,000, אז אם אני בונה 2, זה יוצא לי יותר זול. גם באפקיפ. אבל, בגלל שהאזור הזה הולך להיות בעייתי, או יותר נכון לא בעייתי, הוא פשוט יהיה אזור מפוצץ, כי גם יהיה לנו הרבה מאוד אנשים שיגורו גם למטה, שכרגע עוד לא בניתי את זה וזה, אבל... אני חושב שכן, אפשר יהיה... רגע, בוא נשים אחד רגע כאן. אני רק רוצה לראות את השדרוגים שלו. טראומה סנטר, ספיישליזד, זה בפנים, וזה בפנים, זהו? אוקיי, אז נראה לי שזה יכול לעמוד כאן. לא, למרות שלא, לא, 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 רילוקייט, אנחנו נשים את הבחורצ'יק הזה כאן. לא, או שאפילו כאן אפשר... כן, כאן, כאן. בואו נשים את זה כאן. זה קצת יותר נראה לי סבבה. קצת יותר סבבה. עכשיו. ירדנו בכמה? 50,000 לשעה. בגלל הבית חולים הזה, אבל אני עדיין מרוויח הרבה. לא דואג. בואו נעשה שדרוגים. בוא נעשה... זה ההליקופטר. Specialized Treatment Ward. זה יוצא לי 100,000 upkeep. ביחד זה יוצא לנו כאילו 180. כמעט 200,000. קפצתי שוב להרוויח 160,000. אז אוקיי. כי לרגע חשבתי אולי זה קצת מסוכן, אי אפשר לתת את כל השדרוגים. תאמין זה... למשל, את זה אני יכול כרגע לוותר על זה. זה, בואו ניתן להם. לא הוריד אותי כל כך הרבה, וניתן להם גם את הטראומה סנטר. ככה שיהיה להם עכשיו בית חולים נורמלי, שבעצם הולך לטפל בכל סוגים של פציעות, כי האזור הקטן שם, זה האזור הזה, אני לא חושב שהוא מטפל בכל... הבעיות שיש לאנשים, אז הבית חולים הזה אמור להיות בסדר. הם גם יכולים עכשיו ללכת ולטפל באנשים למעלה, שמקודם זה לא היה אפשרי, כנראה. הכל נראה סבב לגמרי, אנחנו עומדים על 26,000 אנשים בעיר. הכל פשוט מדהים. בכל מקרה חברים, אני חושב שאנחנו נסיים כאן להיום, אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.